אישיות כמו תארון בנים שלך שלא מפתח לסערים. איך את אוהבת לספר לחברות כאילו יש לך את הכל תראות המספרים עולים. הוא בא ללב לבד מתחת לסמיכה את מדמיידת שיבוא אלייך כמו בסרטים. ובינתיים יעברו כמה שנים ואת עושה הרבה כאילו שאת מאושרת יש לך את הכל. יהיה בסדר בגדול כל הזמן רק חיוכים והצגות. מה את רוצה? מה את צריכה? את כבר לא יודעת. אין לך יום אלא מה ואת משתגעת. מה את רוצה? מה את צריכה? אז את שום בורחת. אלא מי? אלא מה? אז את מסתובבת סיבובים, סיבובים, סיבובים מערבבת יבובים, יבובים, יבובים. מסתובבת סיבובים, סיבובים, סיבובים מערבבת יבובים, יבובים, יבובים. מה את רוצה? מה את צריכה? אז את שוב בורחת.